חבר'ה, אתם רוצים לטפל בגוף שלכם כמו שצריך. מי שרוצה מכם להצליח, חייב בסוף אימון לטפל בו כמו שצריך, ואני קורא לזה פרוטוקול התאוששות. לא המצאתי את הדברים האלה, זה מקובל בכל הספורט ההישגי. אחרי מאמץ C, אני זוכר בגיבוש שלי, בלילה הראשון הגענו אחרי מסע קריאת תחת מתל נוף לפלמחים, משהו כמו 20-25 קילומטר מסע, אנחנו לא רגילים לזה. בסוף שחררו אותנו, הלכנו לישון, ככה בום, לא עשינו מתיחות, לא טיפלנו בשרירים, שום דבר. ואז שהקפיצו אותנו באמצע הלילה, אני זוכר, לא, אתה לא יכול לדרוך על הרגליים. כל השרירים מאובנים. סוף אימון חייבים לטפל בעצמנו כמו שצריך. איך עושים את זה? קודם כל צריך להבין מה המטרה שלי. אם המטרה שלך זה להתאושש ולהצליח באימון הבא ולטפל בגוף, אתה חייב לטפל בעצמך. דבר ראשון זה התזונה. זה גם עניין של נוזלים, החזרת נוזלים, כי איבדתם הרבה באימון. מים בלבד, תשימו לב. ספורט מקצועני, יש דברים אחרים, לא ניגע בזה פה. מעבר לזה, זה מה אתם אוכלים. חשוב מאוד לשים דגש גם על פחמימות וגם על חלבונים, בכדי גם להחזיר את מאגרי הגליקוגן, שזה הפחמימות. הגוף צובר את זה בגוף כגליקוגן, שזה הדלק לשרירים וגם בנייה של השרירים, וזה החלבונים. מעבר לזה צריך להכניס דברים אחרים, אבל זה הבסיס, חלבונים ופחמימות. בסוף האימון, בסוף המאמץ שעשיתם, אתם חייבים לעשות פעילות התאוששות. מה זה פעילות התאוששות? פעילות אירובית קלה, ריצה קלה. יום לאחר מכן, גם כן, השרירים דפוסים, ריצה קלה או הליכה מהירה של 10 דקות, לא מהירה מאוד, ואז מתחילים את הדברים הבאים. קודם כל, מטפלים בשרירים, עושים מתיחות, מעשים את השרירים, זאת אומרת, אתה תופס, אפשר אפילו פשוט לעצמך לעשות את זה. האידיאל, אם אתם ספורטאי צמרת, יש לכם מסאג'יסטים, מעשים קבועים שמטפלים בכם בגוף, זה האידיאל. אבל אם לא, אפשר לעצמך, אפשר בין זוג אחד לשני, ללוש את הכתפיים, את הידיים, את הרגליים, לעשות את זה. מעבר לזה, אתם יכולים לטלטל, חשוב לטלטל את השרירים, כי הטלטול הזה עוזר לפנות חומרי הפסולת שנוצרו בתהליך האימון. מעבר לזה, יש את הגליל. אני מקווה שיש לכם גלילים, גליל כזה, שאתה, אם זה לגבי הרגליים, יש כל מיני סרטונים שעוסקים, מראים איך משתמשים בגליל, גם אני הראיתי פעם דבר כזה, אבל גליל זה נהדר, לגב, לרגליים, לרגל קדמית, אחורית, ידיים, פשוט מעולה. מעבר לזה, אתם יכולים, אגב, בחנויות דקטלון, בחנויות אחרות, יש גם גלילים כאלה, שגם אותם אתה יכול לעשות על הרגליים, ועל הידיים ועל הגב, נהדר. מעבר לזה יש גם מכשור כזה, אוקיי? שאתה לוקח את הגליל, ועם הידיים תפוסות, עובד בצורה הזאת, ועל הרגליים מעשה, אחלה של דבר. ואפשר גם, לטובת הגב, לשכב על הגב ולהתגלגל על הכדור. יופי של מסאז' לשרירים. מעבר לזה, תשימו לב, לעודד את עצמכם. עשיתם מאמץ קשה, כאחר כך יש נפילה באופן טבעי. סיימתם יום סיירות, סיימתם גיבוי, סיימתם אימון חזק. חשוב מאוד לטפל בעצמכם, ומעל הכל לתחקר, לא לשכוח את זה. מה עשיתי, מה היה, למה ואיך אני משפר. התחקור מאוד משמעותי בכדי להשתפר פעם הבאה. לסיום, עשיתם מאמץ גופני, מיד בסופו, טפלו בעצמכם כמו שצריך. ריצה קלה, מתיחות, טלטול השרירים, עיסוי של השרירים, ולמחרת להקפיד על הדברים האלה. גם אם לא בא ולא יבוא לכם לעשות את זה, אתם רוצים להתאושש וזה מאוד יעזור לכם להתאוששות, ולא לשכוח את העניין של התזונה, גם פחמימות, גם חלבונים להכניס טוב, ומעל הכל לא לשכוח את העניין של השינה, שהיא קריטית בעניין הזה. עשיתם מאמץ קשה, חשוב לתת כמה ימים לגוף להתאושש ממנו, ולכן מי שאנחנו עשינו אתמול מחנה 24 שעות, מחנה מאוד קשה, מחר יום רביעי יש לנו אימון, אנחנו עושים אימון למי שעשה מחנה, אימון קל יחסית, שהוא מאוד חשוב כהתאוששות, כי ביום שישי מחכה להם כבר אימון חזק. אז תשימו לב להקפיד על פרוטוקול התאוששות, טפלו בעצמכם כמו ספורטאי צמרת, בכדי שתוכלו לא לעשות במאמץ C1 ולהתרסק, אלא לשקם את הגוף. בהצלחה.